יום שני דלת בסיוון, 10/6/24 למיננם כותרות החדשות. פרטים חדשים, כך סיוע ארצות הברית ובריטניה להצלחת מבצע ארנון. מביך, המחנה הממלכתי הודיע על פרישה מהממשלה. ארצות הברית לוחצת על חמאס לקבל את מתווה העסקה של ביידן. מפלגות הימין התחזקו באיחוד האירופי, ישראל תרוויח. שוב שלום לכם. אתמול בלילה דיווח בניו יורק טיימס כיצד התנהל שיתוף המודיעין בין ארצות הברית לישראל שסייע רבות להצלחת מבצע חילוץ הדרמטי בנוסריאת. לפי הדיווח, גורמים ישראלים ואמריקנים, צבאיים ומודיעינים, עובדים בשיתוף פעולה וחולקים זה עם זה תצלומים מרחפנים ומלוויינים לצד איתורי תקשורת וכל מידע נוסף העשוי להוות רמז למיקומי החטופים. גורם ישראלי צוטט בכתבה באומרו שכתבם בריטי ואמריקנים הצליחו לספק מידע שלא עלה בידי הכתבמים של צהל לסוף. העובדה כי לארצות הברית יש מספר עצום של כתבמי מעקב מאפשרת פיקוח על שטח נוסף בתדירות גבוהה יותר ולפרקי זמן ארוכים יותר. גורמים רשמיים ציינו כי הכתבמים לא יכולים למפות על רשת המנהרות התת-קרקעיות העצומה של חמאס, אבל המקם האינפו האדום שלהם יכול לזהות את חתימת החום של המחבלים ובני אדם אחרים הנכנסים או יוצאים מכניסות המנהרות על פני השטח. הניו יורק טיימס ציין כי המודיעין שנאסף הוא לרוב חלקי ומספק רמז באיזה חלק ברצועה. יש להגביר את מאמצי איסוף המידע, כאשר ישראל מאמינה כי חטוף עשוי להימצא באותה נקודה, מתחיל תכנון אינטנסיבי של פעולת חילוץ. בתחילת המלחמה סברו גורמי מודיעין שרוב החטופים מוחזקים במנהרות, אלא שכעת נראה כי ההתנהלות מתחת לאדמה התגלתה כמורכבת עבור מפקדי החמאס, והם מעדיפים להחזיק את החטופים בדירות של תומכי הארגון. יושב ראש המחנה הממלכתי השר בני גנץ הודיע אתמול בערב כי פקע מועד האולטימטום שהציב לפני 3 שבועות לראש הממשלה בנימין נתניהו. לדבריו, דבר לא השתנה, כך הוא אומר, על כן הודיע כי המפלגה פורשת מהממשלה. גנץ הצטרף עם מפלגתו לממשלה עם תחילת המלחמה, אך לפני 3 שבועות הוציב שורה של תנאים שלדבריו, אם לא יתמלאו, יפרוש. הוא דרש בין היתר תוכנית פעולה חדשה, שינוי אופני ניהול המלחמה וקבלת החלטות משותפת. אתמול בערב ממש גנץ את איומו והודיע אחרי 7 באוקטובר, כפי שעשו מאות אלפי ישראלים פטריוטים, גם חבריי ואני התגייסנו, עשינו זאת למרות שלא ידענו שזאת ממשלה רעה. עם ישראל, הלוחמים, המפקדים, משפחות הנרצחים, החללים והחטופים היו זקוקים לאחדות ולגיבוי כמו אוויר לנשימה, כך הוא אומר. לכן הקמנו ממשלת חירום מתוך שותפות גורל, לא מתוך שותפות פוליטית. חודשיים אחרי האסון, אסון אוקטובר, המצב במדינה ובחדר קבלת ההחלטות השתנה. נתניהו ושותפיו הפכו את האחדות לקריאה נרגשת ללא כיסוי במציאות. החלטות אסטרטגיות גורליות נתקעות באססנות ודחיינות משיקולים פוליטיים. עוד מוסיף גנץ, אני דורש מראש הממשלה את האומץ לעמוד מאחורי המתווה שאישרנו בקבינט והוצג על ידי הנשיא ביידן. ניתן גיבוי באופוזיציה לכל הסכם עתידי, מדינת ישראל צריכה ויכולה להגיע לניצחון אמיתי. ניצחון אמיתי, שם את החזרת החטופים הביתה מעל להישרדות בשלטון, הוא ניצחון שמשלב בין הצלחה צבאית ליוזמה מדינית. זה יביא למיטוט חמאס והחלפתו. ניצחון אמיתי זה להחזיר את תושבי הצפון הביתה בביטחון. זה לבסס ברית אזורית מול איראן בהובלת ארצות הברית, ויחד עם כל העולם הערבי זה לשנות את סדרי העדיפויות הלאומיים ולוודא שישראל תוכל לאתגרים העומדים בפניה. גנץ גם קרא להקדמת הבחירות ודרש מראש הממשלה לקבוע תאריך בחירות מוסכם, כמו כן קרא להקמת ועדת חקירה ממלכתית שלדבריו תבחן את הכשלים מבית ותגן עלינו מול המתקפות הצבועות מחוץ. ראש הממשלה בנימין נתניהו הגיב לבני גנץ לפני שעות אחדות. מדינת ישראל כולה ליוותה בכאב ובהצדעה את גיבור ישראל ארנון זמורה, זיכרונו לברכה. ישראל נמצאת במלחמה קיומית בכמה חזיתות. בני, זה לא הזמן לנטוש את המערכה, זה הזמן לאחד את הכוחות. אזרחי ישראל, נמשיך עד לניצחון, כך הוא אומר, והשגת כל המטרות המלחמה, ובראשן שחרור כל החטופים וחיסול חמאס. דלתי תישאר פתוחה לכל מפלגה ציונית שמוכנה להיכנס תחת האלונקה ולסייע בהבאת הניצחון על אויבינו והבטחת ביטחון אזרחינו. סגן ראש הממשלה גם הוא מתייחס לעניין, ושר המשפטים יריב לוין, כששמעתי על פרישתו של גנץ מהממשלה, תהיתי לרגע האם מטרות המלחמה שבשבילן הוא נכנס אל הממשלה כבר הושגו. לא היה תשובה עד עכשיו.
ארצות הברית הפיצה אתמול בלילה לחברות מועצת הביטחון טיוטה מעודכנת של החלטה שקוראת לחמאס לקבל את עסקת החטופים. כך דיווחו בוואלה, עוד דיווחו על פי שני מקורות שמעורים בנושא, כי ההצבעה צפויה להתקיים כבר מחר. הצעת החלטה קוראת לחמאס לקבל את מתווה העסקה, אותו הציע הנשיא ג'ו ביידן בתחילת החודש. על פי הטיוטה, עסקת החטופים כוללת שלושה שלבים. האחת, הפסקת אש מיידית, מלאה ומוחלטת עם שחרור בני ערובה, כולל נשים, קשישים ופצועים, החזרת שרידי כמה בני ערובה שנהרגו, חילופי שבויים פלסטינים, נסיגת כוחות ישראלים מהאזורים המאוכלסים בעזה, החזרת האזרחים הפלסטינים לבתיהם ולשכונותיהם בכל אזורי עזה, לרבות בצפון, וכן חלוקה בטוחה ויעילה של סיוע מוניטרי בקנה מידה ברחבי רצועת עזה לכל האזרחים הפלסטינים אשר זקוקים לו. שלב ב' בהסכם, בהסכמת הצדדים, סיום קבוע לפעולות איבה בתמורה לשחרור כל בני ערובה אחרים שעדיין נמצאים בעזה ונסיגה מלאה של כוחות ישראלים מעזה. שלב 3, תחילתה של תוכנית שיקום רב שנתית גדולה לעזה והחזרת שרידי כל בני ערובה המתים שעדיין בעזה למשפחותיהם. בטיוטה חוזרת ארצות הברית ומדגישה כי היא חוזרת על מחויבותה הבלתי מעוררת לחזון של פתרון שתי המדינות, שבו שתי המדינות, דמוקרטיות, ישראל ופלסטין, חיות זו לצד זו בשלום, בגבולות בטוחים ומוכרים. בהתאם לחוק הבינלאומי והחלטת האום הרלוונטית. נציבות האיחוד האירופאי תפרסם היום את התוצאות הסופיות של הבחירות שנערכו ביומיים האחרונים במדינות החברות באיחוד. על פי התוצאות שהתקבלו ממרבית המדינות, נרשמה עלייה חדה בתמיכה במפלגות הימין בגרמניה, צרפת, הולנד, אוסטריה, הונגריה, יוון, קפריסין ואיטליה. באותן מדינות המפלגות מובילות קו אנטי-אסלאמי וזכו במרבית הקולות הבוחרים. המשמעות, לפחות כך מבחינת ישראל, היא התחזקות של המפלגות התומכות במדינת ישראל, מגנות את חמאס וקוראות לפעולת תקיפה נגד תאי טרור מוסלמי באירופה. לפי המדגמים שפורסמו אמש, יותר מרבע מהמושבים במושב הבא של הפרלמנט באיחוד האירופי יאושו על ידי מחוקקים לאומניים. לפי התוצאות, בפעם הראשונה בהיסטוריה של האיחוד האירופי צפויה לשלוט קואליציה ימנית ואנטי-אסלאמית. גורם מדיני בישראל ציין כי חברי הפרלמנט האלה אוהדים מאוד את ישראל ועשויים להצביע לטובתה. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה. נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נתראים ברצי השם מחר, יום חמישי, באותו מקום ובאותה השעה.